אחיי ואחיותיי, אזרחי ישראל היקרים, ביום הזה כולנו מאוחדים. כולנו מאוחדים ביגון כבד מנשוא. כל בית בישראל מרכין היום את ראשו. אנחנו מרכינים את ראשנו על האובדן הכבד של 4 חטופינו. כולנו כואבים בכאב שהוא מהול בזעם. כולנו זועמים על מפלצות החמאס. 4 ארונות יקירנו מחייבים אותנו יותר מתמיד להבטיח להישבע שמה שקרה ב7 באוקטובר לא יקרה שוב לעולם. קודמיהם של יקירנו זועק אלינו מן האדמה. הוא מחייב אותנו לבוא חשבון עם המרצחים השפלים. ונבוא איתם חשבון. אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. הלב שלנו סדוק, אבל הרוח שלנו לא נשברת. ועם הרוח הזאת נחזיר את כל חטופינו, נשמיד את הרוצחים, נחסל את החמאס, ויחד, בעזרת השם, נבטיח את עתידנו.